הדף שקיבלתם זה על שמחת תורה. אנחנו שני מועדים חשובים לפנינו, גם הושענא רבא, גם שמחת תורה, כל אחד בעניין שלו. אז לדעת לקראת מה אנחנו הולכים, זאת עבודה שאנחנו מתחילים אותה כבר מחודש אלול, שהיא מסתיימת בשמחת תורה, שכמובן כל קומה שנבנית אנחנו בונים אותה לגבי הקומה שבנינו לפני. בערב שבס אז היה פה שיעור של הרב טורנר, מי שזכה להיות בו, באמת יהודי מאוד מיוחד, השיעור מאוד מיוחד, השיעור מעיד על האדם. אז הוא דיבר הרבה על העבודה ביום כיפור, ואני רציתי לשאול אותו איפה היית ביום כיפר, היינו צריכים להזמין אותו ביום כיפר, קצת מבאס לשמוע מה העבודה ביום כיפור אחרי שאתה כבר נמצא לקראת סוף התהליך, אבל בסדר, לפחות לשנה הבאה נזכור את הדברים. אז גם אנחנו פה נדבר קצת על עבודה שהיא נבנית על גבי הימים שקדמו להם, אז אנחנו יכולים קצת להגיד, אבל איפה זה בסדר, בכל זאת, אנחנו עדיין נשאר מה לעשות ולראות את הדברים. אז קודם כל נתחיל, נפתח בהושענא רבא, אנחנו גם ננסה לדבר על קצת מההושענות שאנחנו אומרים, שצריך להבין בדיוק מה זה כל הושענא, כמובן שלא נוכל לעבור על הכל, אנחנו נעבור על מעט מאוד, לקחתי רק מדגם שהצלחתי לעבור עליהם, אבל גם נדבר קצת על מהותו של יום. קודם כל, דורשים, סליחה שאני גם מסתכל גם בדף, גם עליכם, הדברים חדשים גם לי, אז זה ככה שאני אזכור אותם. אז קודם כל, הושענא, אנחנו נון א', אנחנו מגיעים בגימטריה, 51, זה לא הדפים שעכשיו אתם אצלכם. אמרתי, זה החצי השני. עכשיו זה אני דף לפניי ולכם אין דפים. נון א' זה 51, זה 51 ימים שיש לנו מראש חודש אלול עד הושענא רבא. אלה 51 ימים שבהם אנחנו יכולים לעשות עבודה ובאמת להגיע למצב של הושענא, שהקדוש ברוך הוא יושיע אותנו. ורמז לדבר הזה אנחנו רואים בקריאת התורה, בכל הקריאות שהיו עד הושענא רבא, אז אנחנו מסיימים, יש לנו את המילה כמשפט, ובקריאה של הושענא רבא, מה יש לנו? כמשפטם, פתאום כמשפטם, אלא מה? משפטם של כל הימים שהיו עד זה, וידוע שהושענא רבא זה יום חיתום הדין, אז אנחנו לוקחים את כל הימים שהיו עד הושענא רבא, והושענא רבא זה התאריך האחרון, נכון שבחסידות מתחו את זה עוד קצת, יש לנו חנוכה, אחרי זה פורים, סוף אתה מגיע עוד פעם, חזרה ליום כיפר, ובקיצור הקדוש ברוך הוא, כל רחום וחנון, נתן לנו תחסידים, כדי שתמיד יהיה לימוד זכות על עם ישראל, אי אפשר באמת לצאת עם גזרות רעות. השלה הקדוש אומר על אריה ישג מי לא יירא, אז הוא אומר אריה ראשי תיבות, אלול, האלף של אריה זה אלול, הריש של אריה זה ראש השנה, יוד יום הכיפורים, ואי זה הושענא רבא. זה ארבעה מועדים, ארבעה זמנים שבהם אנחנו הולכים לעשות עבודה, שהקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין, ואנחנו צריכים לעשות עבודה בימים האלה, כל יום והייחודיות שלו והעניין שלו, אבל זה ימים שבהם אנחנו בהחלט נידונים, ואנחנו צריכים לדעת לקראת מה אנחנו הולכים. זה למה אנחנו, מאיפה הגיע המנהג הזה להישאר בהושענא רבא ער כל הלילה. אז רב שלמה קלוגר אומר שיש לנו תמיד של שחר שמחפר על עוונות של הלילה, ותמיד של בין הארבעים שמחפר על עוונות של היום. אז הוא אומר, אני לא זוכר בשם מי, שהוא ראה שיום כיפורים מחפר על עוונות של יום, והושענא רבא מחפר על עוונות של הלילה, ולכן המנהג להישאר ער כל הלילה. על החתם סופר אומרים שהחתם סופר בשנה שבה החתם סופר נפטר, החתם סופר נפטר בקפי תשרי, אז הוא אמר, את ראש השנה ואת יום הכיפורים הצלחתי לעבור, אבל את יום הושענא רבא לא עברתי, את הדין והושענא רבא, וכמה ימים לאחר מכן החתם סופר נפטר. מאוד כמובן רב שלמה זלמן אוירבך, רב שלמה זלמן אוירבך שואל, למה בכל ה... אנחנו לא מוצאים במקורות החזליים שום תזכור לעניין הזה שיום הושענא רבא הוא נחשב ליום דין. לא מוצאים לדבר הזה. מה התזכור היחיד שיש לנו בחזל? זה יום ערבה, יום חיבוט ערבה. ככה מקובל שזה יום הושענא רבא ולא יום דין, לפחות ככה לא מובא, לא בבבלי, לא בירושלמי.
אז אומר רב שלמה זלמן, הסבר נחמד, הוא אומר שבעבר, כשהיו אומרים אילול, היו צועקים בית מדרש אילול, אז כולם היו רועדים, וזה היום צועקים אילול, מה עושים? מעגל סביב הבימה, מתחילים לשיר ולפזז, לפזז ולחרקר. אז הוא אומר, בימים ראשונים, אם היית אומר, בסוכס, היית אומר, יש פה יום דין, מה קורה לכולם? כולם היו נכנסים לחילו רעדה, עכשיו איך יצאו ידי חובת, והיית אך שמח? מצוות דאורייתא, ידוע שהגר"א אומר שאחת המצוות הקשות ביותר זה היה שמחה בחג סוכות, שזה אחת המצוות הקשות ביותר, אז פחדו שיום הדין זה יפגום בשמחה הזאת של המצוות דאורייתא של והיית אך שמח. אבל בדורות אחרונים פתאום התחילו בספרים לכתוב, התגלה הסיפור הזה שיום הושענא רבא זה יום דין, למה רק בדורות אחרונים זה התגלה? כי היום אנחנו לא כל כך מתרגשים ולא עומדים לא באימה ולא בעירה, אלא באמת הכל מתוך שמחה והתלהבות. אז זה לא חששו כבר שהשמחה תיפגע, אז היה אפשר לגלות את הסוד שיום הושענא רבא זה יום דין. על רב שלמה זלמן עצמו כתוב, ידוע, אנחנו באושפיזין של דוד המלך, מנהג חשוב מאוד זה לסיים את ספר תהילים, לסיים את ספר תהילים בליל הושענא, ליל הושענא רבא, ובשל רב שלמה זלמן ככה מספרים, שהיה מאוד מאוד מקפיד לסיים את כל ספר תהילים בליל הושענא רבא, ו... הם אומרים שכשהיו עולים לבקר אותו, לעשות הקבלת פני רבו בליל הושענא רבא, אז הוא היה או שעושה תנועה עם היד ש... שלא עכשיו, זה לא הזמן, זה עכשיו לעניין להתמקד, באמת להתמקד ביום הדין, או שבאמת היה מאוד מאוד מקצר ומנסה זה, ואומר שדעתו לא ניחה שבליל הושענא רבא בכלל באים לעלות. זה לפחות היה ככה ממנהגי הגרשז. בספר הרוקח מובא דבר מביל שמביא אותו הרב, ראיתי אותו דרך הרב בידרמן, אני רק אקריא את הלשון שלו. ולפי שזה היום גדול בעיני כל, והכל נודרים, והכל צריכים לגשמים, והיו נוהגים לאחר שלא היו מקדשים החודש על פי הראייה, לעבר כדי שלא יבוא הושענא רבא בשבת, כי היו בוכים ומתחננים על המים, לכך לא ייתכן בשבת. זאת אומרת, אומר הרוקח, היו עושים כל העיבור שנה, איך היו מתכננים אותו? היו מתכננים אותו שיום הושענא רבא לא יצא בשבס. עכשיו, לא היה אכפת להם שראש השונה יצא בשבס, ולבטל מצווה דאורייתא של תקיעת שופר. אבל שיום הושענא רבא יצא בשבס, זה בלתי אפשרי. למה זה בלתי אפשרי? כי אנחנו צריכים להתפלל ולהתחנן. אז קודם כל, להבין מה מעלת התפילה של היום הזה, עד כמה מעלת התפילה היא מעלה גדולה, וגם אנחנו קוראים ליום הזה, בבלי ירושלמי, אנחנו רואים את העניין הזה של הערבה, הערבה, כל העניין של זה השפתיים, השפתיים שהיא נראית כמו שפתיים, אנחנו צריכים לדעת שהיום הזה זה באמת העניין שלו, זה העניין של השפתיים, זה העניין של התפילה. ראיתי סיפור גם אצל הרב בידרמן, על הרב מקרלין שנכנס לבית המדרש, ראה שני בחורים משוחחים ביניהם ובליל הושענא רבא, והוא אמר להם, אני מבין שיש לכם, מה הוא כתב שאני מבין שיש לכם, אמר, מסתום אינכם מדברים בעניינים דחופים עד מאוד שאי אפשר לדחות אותם מחמת חשיבותם, אולם מכל מקום היה דפי אם הייתם משוחחים בעניין דחוף זה בעת תפילת כל נדרי ולא בליל הושענא רבא. טוב, בסדר, דברים קצת חריפים, אבל לפחות מה? כל נדרי זה באמת לא... אל תדאג, בשיעור על כל נדרי אנחנו נביא סיפור הפוך. יכול להיות רגוע. קצת על ההושנות שאנחנו אומרים, הושנה למענך אלוקינו הושנה. אז בפשט, הושנה למענך אלוקינו הושנה, אנחנו אומרים, תעזוב אותנו, תעזוב זה, ריבונו של עולם, אנחנו עם שלך, בסופו של דבר, מה שקורה איתנו, זה השם שלך בסוף. אם יהיו לנו צרות, השם שלך ייפגע. אם יהיה לנו טוב, אז השם שלך... אתה ככה תוכל להתפאר בנו, אז אנחנו אומרים, הושנה למענך אלוקנו, הושנה, תעזוב אותנו, זה לא משנה איזה מעשים יש לנו, בסופו של דבר תעשה את הדברים בשבילך. אבל יש, ראיתי מישהו שאומר על מה שאומרים, חזל, אין בן דוד בא עד שתכלה פרוטה מן הכיס. עכשיו, מה הפשט שאין בן דוד בא עד שתכלה פרוטה מן הכיס? אז פרוטה בפשטות, שכולם יהיו עניים. אז הוא אומר, חס ושלום לומר... לומר את הדבר הזה, אלא פרוטה הכוונה פרטיות, שאדם לא יהיה לו את המקום הפרטי שלו, את הפרטיות שלו, אלא מה יהיה? כשאין פרטיות, אז באמת יש את האהבה ואחווה ושלום ורעות, ודרך הנקודה הזאת באמת אפשר להגיע
למצב שאנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא רק דרך הנקודה הזאת של האחדות, שזה יש כבוד גדול להשם יתברך שיש אחדות ושלום בתוך עם ישראל. מה שאנחנו מבקשים, הושנה לשלוש שעות הושנה, וסיסדוס השלוש שעות האלה. מה זה השלוש שעות? אז על הדבר הזה נאמרו עשרות פירושים. אחד מהפירושים זה הפירוש הגרא. הגרא מקובל בשם הגרא לומר שמדובר על מלחמת גוג ומגוג, שתהיה בחג הסוכות, והקושי הגדול ביותר שמלחמת גוג ומגוג יהיה ביום הושנה רבה, והקושי הזה ביום הושנה רבה הוא יהיה מרוכז בשלוש שעות, ששם זה יהיה, לא יודע בדיוק מה יהיה שם, אבל הגרא כבר לא פירט מה הולך להיות, אבל אנחנו מבקשים להיוושע בשלוש שעות האלה, בשלוש שעות הקשות, שיהיו שם ניסיונות גדולים. שם הוא מובא בשם הגרא שלא מדובר על ניסיונות של... יהיו ניסיונות גדולים באמונה. יהיו ניסיונות גדולים באמונה שאדם יצטרך להישאר מאמין ולפתוח בבורא, ומי שיזכה, יזכה לשרוד, ומי שלא, בעזרת השם. מובא לחפץ חיים, ראיתי בשמי מספר את זה רבל חונן וסרמן, השם יקום דמו. אז מי שמספר את הסיפור הזה זה רבי אליהו לפיאן, שהוא שמע את הדבר הזה מרבי סרזנל מלצר, שהוא סיפר שרבל חונן וסרמן הגיע לחפץ חיים אחרי מלחמת העולם הראשונה, והחפץ חיים אמר לו שמלחמת גוג ומגוג מתחלקת לשלושה חלקים, שזה מלחמת העולם הראשונה, זה היה החלק הראשון שלה, בעוד 25 שנה אמר החפץ חיים יהיה החלק השני שלה, שבאמת כך היה, שזאת הייתה השואה איומה, והחפץ חיים אמר לו שתדע לך שהחלק השני, שהחלק הראשון זה היה משחק ילדים לעומת החלק השני שלה. והוא מספר שם רבי אליהו שרבי סרזנל מלצר הגיע כמה שנים לפני שהגיע המועד של ה-25 שנה, והחפץ חיים חזר על הדברים, ורבי סרזנל מלצר שאל ומה יהיה, זאת אומרת אם יהיה כאלה דברים נוראים אז מה יהיה. אז ענה לו מהחפץ חיים בפסוק, ידוע שהחפץ חיים אמר את הפסוק, וגן אותי אל העיר הזאת להושיע למעני ולמען דוד עבדי. ומכאן רבי סרזנל מלצר שהיה כבר בארץ ישראל הבין שמי שיהיה בארץ ישראל אז יהיה לו פלטה מכל ההצרות, ובאמת כך הווה, שהנאצים ימח שמם הגיעו עד פתחה של, כמעט עד פתחה של ארץ ישראל, ושם נעצרה דרכם. החלק השלישי הוסיף החפץ חיים שמלחמה הזאת תהיה גוג ומגוג, וכל העולם שם יסבול מחבלי משיח, ויצא עץ הרי ליעקב ממנה יבשע. ועל המלחמה הזאת אנחנו מכירים את הנבואה בספר יואל, השמש יהפך לחושך והירח לדם. תסתכלו שם במצודות, הוא אומר שהכתוב פה הגזים כדי לתאר בדיוק מה הולך להיות שם בסיפור. והיה כל אשר יקרא בשם השם ימלט, וזאת המשימה. המשימה היא לקרוא בשם השם. ומה המשמעות של לקרוא בשם השם? לקרוא בשם השם זה לא לצעוק שם השם ולצעוק זה, אלא זה באמת לחיות אלוקות, לחיות אלוקים. וזה מה שאנחנו אומרים, הושנה לשלוש שעות, הכוונה בדבר הזה שנגיע למדרגה הזאת, שאנחנו נהיה מאלה שזוכים לקרוא בשם השם, אלה שזוכים לחיות חיים אלוקיים, זוכים לחיות חיים שם למען שמו יתברך, וככה להיוושע מהשלוש שעות האלה שיבואו. שם החפץ חיים לא אמר עוד כמה שנים? לא, זה גם חיפשתי, אבל לא היה כתוב, הוא לא נקב שם במספר. שלוש שעות, זמן קראתך. שם אחד ושלוש שעות זמן קריאת שמע, יפה. אז זה מי שמקפיד על זמן קריאה הושנה, בזכות שאנחנו מקפידים על זמן קריאת שמע ומשתדלים להקפיד. יש גם בשם הרב שטיינמן ראיתי שאומרים שמעמד הר סיני לקח שלוש שעות לקח מעמד הר סיני, הוא מביא את זה פרקי דרבי אליעזר, לא הרב שטיינמן, פרקי דרבי אליעזר, הרב שטיינמן מביא אותו, הוא מסביר שהושנה לשלוש שעות, זה הושנה בזכות שלוש שעות שקיבלנו את התורה מסיני. לגבי מה שאמרנו בכל הימים האלה של ההושנות, אני והוא הושיענה. מה זה אני והוא הושיענה? מה זה הדבר הזה? אני והוא, זה והוא, וו. כן, מה זה? עם הקדוש ברוך הוא, שאומר שהייתנו בצרות, אז...
הוא אנוכי בצרה, כל המזמור שם, כל ה... אמו אנוכי, אז ככה, אז יש, קודם כל זה מופיע במשנה בסוכה. מופיע במשנה בסוכה, זה שיטת המשנה, בכל יום היו מקיפים את המזבח פעם אחת, ואומרים, אנא השם הושיענה, אנא השם הצליחנה, רבי יהודה אומר, אני והוא הושיענה. זה דברי רבי יהודה. עכשיו תסתכלו שם ברשי, רשי מביא, אני אצטט אותו. זה רשי שהוא מביא פירוש אחד, הוא אומר, אני והוא בגימטריה, אנא השם. זה הפירוש הראשון. ואז רשי אומר ככה, ועוד, מ-72 שמותן, אני, המילה אני והמילה והוא, זה מ-72 שמות. הנקובים בשלוש מקראות, הסמוכים בפרשת ואי בשלח, יש שם שלושה פסוקים. שלושה פסוקים שהרשי שם מסביר בדיוק איך כל השם אנחנו תמיד לוקחים. רשי שם כותב, הוא מביא את הפסוקים, ויבוא בן מחנה, ויסה ויבוא בן מחנה, ויית משה את ידו. ושלושתם בני 72 אותיות, ומהן שם המפורש. אות ראשונה של פסוק ראשון, ואחרונה של אמצעי, וראשונה של אחרון. עכשיו כל פעם אתה לוקח ולאט לאט מצמצם. ואז אתה מגיע להשם הראשון, זה יוצא והוא, זה השם הראשון. השם ה-37 יוצא אני. אז קודם כל שואלים למה הקדימו את אני והוא, הרי השם הראשון זה היה והוא. הוא אני. אז, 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 אז טוב, אז זה לא מסתדר לי עכשיו. ב-24 יש. מה? רש"י כותב, ושם ה-37 הוא אני. זה אני מצטט. מה 24? לא חישבתי, לא הסתכלתי. לא יודע, זה לא יודע, לא משנה, בקיצור. אז יש נכון, נכון, רש"י אומר גם את הנקודה הזאת. אני פה ראיתי במי שאומר שזה שלוש סדרות, זה שלוש סדרות שהאני פותח את הסדרה השנייה, אבל אז זה לא מסתדר לי, כי אבל הוא פותח את הסדרה הראשונה. בסדר, נניח את השאלה הזאת בצד. בכל אופן, תוספות שם במקום, באותו דף, הוא אומר, בסדר, מכל השמות, למה לקחת שניים האלה? היית יכול לקחת, יש עוד הרבה שמות שם. אז למה דווקא אני והוא? אז תוספות אומר ככה, ועדיין צריך טעם לזה, למה נשתנו שני שמות הללו? דאמרינן לו, תפי מאחרינן, למה אנחנו אומרים אותם יותר מאחרים? משום דדרשינן באחר הבאתי. והוא אומר, ואני בתוך הגולה, וקרא דכתיב ברמיהו, והוא אסור בזיקים, כביכול הוא בעצמו, והיינו הושענה שיושיע עצמו. זאת אומרת, שתי השמות האלה, אני והוא, זה בא לבטא את צער השכינה שיש כאשר אנחנו נמצאים בגלות. ואנחנו ביום הושענא רבה ואומרים, ריבונו של עולם, עזוב אותנו. אנחנו לא כואבים עלינו. אנחנו כואבים עליך, על זה שאתה נמצא בצער השכינה. כמו שהרב בנימין היה אומר על הפסוק, נכון, הרב... גם כי לא רק, כי אתה עמדי. אז הרב בנימין, השם ייקום דמו, היה מקפיד להגיד לנו הרבה פעמים, רק כי אתה עמדי, שזה הצער הגדול שיש לי. זה שאני סובל נבך, אני בסדר, מוכן לספוג, אבל רק כי אתה עמדי, יראה שאתה סובל בתוך הדבר הזה. וככה מסבירים על חנה. בנפש החי מובא חנה, מה היא אומרת? חנה אומרת, והיא מרת נפש, ותתפלל על השם, ובכל תבכו. שואלת הגמרא, מה זה על השם? אתיך הדברים כלפי מעלה, כך מובא בחזל. איך נפש החיים מסביר את הדברים האלה? נפש החיים אומר דבר מביל. הוא אומר הוא אומר ככה על חנה, אני קורא אותו בפנים, והוא שדרשו חזל בחנה, והיא מרת נפש ותתפלל על השם, שאתיך הדברים כלפי מעלה. רוצה לומר, הגם שהיא עצמה הייתה מרת נפש, עם כל זה השליחה צערה מנגד, ולא אכפת לה להתפלל על זה כלל. אומר נפש החיים, היא הייתה במדרגה שלא היה אכפת לה. אבל מה ידע חנה? חנה ידע שכשיש יהודי בצער, אז מי מצטער איתו? הקדוש ברוך הוא מצטער. כשאדם מצטער, היא מצטער מעבר למה שמצופה ממנו להצטער. יש את הצער הטבעי שנותנים, אבל בן אדם שמצטער יותר מדי, הוא צריך לדעת שיש בזה אבון גדול.
אבון גדול, כי בסופו של דבר מי הוא גורם לריבונו של עולם להצטער. כי הקדוש ברוך הוא מצטער עם כל יהודי שנמצא בצער, וזה מה שהטריד את חנה. מה שהטריד את חנה זה שהקדוש ברוך הוא בוכה, אומר נפש החיים, היא לא הייתה מוטרדת מהסיפור הזה. אבל היה לה קשה שהקדוש ברוך הוא, אלא שהתיחה דברי תפילתה לפניו יתברך שמו, על הצער של מעלה הנעשה מחמת שהיא שרויה עתה בצער. אז זה הדבר שבאמת הטריד אותה. אנחנו אומרים גם, אושנה למען לימודך אושנה. מה זה אושנה למען לימודך? אז יש פה לישיב ובוחרים קודם כל. זה בפשט. תושיע אותנו למען לומדי תורה, שעליהם העולם עומד. אז תושיע אותנו בזכותם. אבל ראיתי שמסבירים מה זה למען לימודך, שהקדוש ברוך הוא למען למה שאתה למוד ורגיל. הקדוש ברוך הוא למוד ורגיל, מה הוא למוד ורגיל עם עם ישראל? חנון ורחום, הקינדר לך שלי חוטים, בסדר, נו, יעמוד מישהו, יתפלל, נסלח להם. וכולי, אנחנו מבקשים ריבונו שלם, תמשיך באותה מטבע. תמשיך, כמו שאמרנו בתפילת, מה זה בתפילת ראש השנה אנחנו אומרים? כי אתה סלחן ומוכלן. למה אנחנו, התחלנו לדבר סינית? דבר סולח ומוכל. מה זה סלחן ומוכלן? אז יש בגמרא על מה שכתוב על מקי תירך רובץ תחת מסעו. אז הגמרא אומרת רובץ ולא רבצן. כך אומרת הגמרא. למה? כי אם הוא רבצן מה? שמע, עם הבעל הזה, עם החמור הזה, שניהם רבצנים, אין לי עניין לעזור לבן אדם שהוא רבצן. ואם הוא רבצן, אז גם החמור שלו רבצן. אין עניין לעזור לרבצנים. קרה מקרה חד פעמי שהוא רובץ, בסדר, עכשיו תקום ותעזור. אז מה זה מלמד אותנו רבצן? רבצן זה מלמד על מהות, על תכונה. זה מה שאנחנו אומרים בתפילה. סלחן ומוכלן, סולח ומוכל, זה לא מלמד על מהות ועל תכונת אופי. זה מלמד שהוא יכול למחול ולסלוח. אבל כשאנחנו רואים סלחן ומוכלן, זה הרבה הרבה יותר חזק. אנחנו רואים ריבונו של עולם, אל תתכחש כביכול האופי שלך, למהות שלך, לתכונות שלך, שאתה סלחן ומוכלן, וזה מה שאנחנו מבקשים באושנה הזו. אושנה כבושה בגולה, אז ראיתי גם, אומרים על... משל, הביאו משל לזוג שהגיע לפני הרב, והזוג הזה מבקש, הבעל אומר, אני רוצה לגרש את אשתי. אז הוא שואל אותה, הרב שואל, למה אתה רוצה לגרש את אשתך? אז הוא אומר, מה זאת אומרת? היא תראה איך היא נראית. היא כל היום נראית אחת שיושבת שבעה, ולא מתפקדת בבית, לא זה, כל היום עצובה, דיכאון, לא יכול לחיות עם האישה הזאת. האישה באה עם עיניים עצובות, פרצוף כאוב, אומרת הוא צודק, נכון, אני בדיכאון, אני לא עושה כלום בבית, אבל איך הייתי בתחילת הנישואים? הרי איך הוא התחתן איתי? בפגישות הייתי באי, שבע ברכות, הייתי באורות, אחרי החתונה הזה, אחרי שהוא פתאום הפסיק לפרגן, הפסיק להגיד לי כל מיני דברים, התחיל להיות בעיות, אז בסדר, נכנסתי לדיכאון, ומה? מה אתה רוצה ממני? זה מה שאנחנו מבקשים. ריבונו שלם, כשהיינו בארץ ישראל, תקופת שלמה המלך, איזה תקופת זוהר הייתה. היינו, זה עבדנו כמו שצריכים. עכשיו הוצאת אותנו לגלות, הכנסת אותנו למציאות של צרות, נומת, איך אתה רוצה שנהיה? בסדר, אז אנחנו עושים פדיחות. נכון, אז אנחנו לא מעלים את התפקיד שלנו כמו שצריך, אבל תבין אותנו שזה. עכשיו, מה נגיד אנחנו, שחזרנו לארץ ישראל? ממלאים את התפקיד, טוב, ברוך השם, אפשר להמשיך, אפשר למחוק את הושנה הזאת, אתה אומר. נהג אבותיכם. טוב, מה שאנחנו מבקשים, הושנה חבוקה ודבוקה בך. אז על הושנה הזאת ראיתי שאומרים שחבוקה ודבוקה, שזה לא משנה מה אנחנו עוברים, בן אדם יעבור איסורים, הוא נשאר דבוק ומחובק עם קודש בריחו, זה מה שאומרים על דוד המלך. דוד המלך אומר שני פסוקים, צרה ויגון אמצא, ובשם השם אקרא, כוס ישועות אשא, ובשם השם אקרא. זאת אומרת, גם כשצרה ויגון אמצא, אני קורא בשם השם, וגם כשכוס ישועות אשא, גם שם אני קורא בשם השם. ולדבר הזה אנחנו צריכים לשאוף ולהגיע שבאמת לא יהיה לנו שום הבדל. שום הבדל, אנחנו תמיד נשארים דבוקים עם קודש בריחו, ובעזרת השם שיהיו רק דברים טובים ולא יהיו צרות. נסיים בהושנה האחרונה, שאת זה באמת אנחנו רואים את המנהג ששואגים. כולם שואגים את ההושנות.
גם אם אין את המנהג הזה, אז צריך לשאוג את ההושנות. איפה זה כתוב? הושנה שואגים. זה כתוב אחת מהושנה, זה הושנה שואגים. מה בהושנה הזאת לומר? קודם כל הפשט. הפשט שאת ההושנות שואגים. צועקים את ההושנות. ואנחנו צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא, כשהוא שומע שאגות, אז הקדוש ברוך הוא מתעורר, לא שהוא ישן, כן? האלוהים שלהם ישן, זה המן הרשע אמר. אבל זה נותן מצידנו, עכשיו לא, שאני פעם הייתי בכותל, שזה יהודי, לא יודע אם ראיתם אותו, אם אמן יש מרבה, חוויתם את היהודי הזה? יש שם יהודי שקוראים לו אמן יש מרבה. כן, כשאוש, זה יהודי גדול, וכשהוא שואג, אמן יש מרבה, אתה בטוח שאבני הכותל עומדים ליפול עליך. זה משהו מביל. אז אני בסדר, זה מחלוקת שם, והאם לא יש מרבה, זה בכל או בזה. לא להיות, לא אומר להיות משונה. לא אומר להיות משונה. אבל המנהג של ישראל בהושנות, שאת ההושנות צועקים. ויודעים איפה כל אחד נמצא, ולא מנסים להריץ את ההושנות האלה. באמת, זה תפילה שצריך להשקיע. בחסידויות, תפילה שהיא נגמרת מאוד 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 מאוחר. אז כן, ויצר, יש לנו 200 מסעים ויצר. עשר? לא. ותיקין, כולם מתחילים ותיקין. מסעים בעשר? אני חושב יותר מאוחר. ותפוח, זה יהיה ב-11. משהו כזה, ככה אמר לי רב דובין. אז זה אנחנו רואים, שמאיפה אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא באמת לוקח אותו, ואני רחום וחנונה, אני אותו דבר, כולנו ביום השנה רבה, ביום הדין, נמצאים במצוקה, אנחנו, הקדוש ברוך הוא דן אותנו, אז אנחנו צריכים לצעוק, אז את השנות האלה צועקים, זה ראיתי דבר יפה על, יש הגמרא ידועה על רבי, עם העגל, שהגיע לחוס בצילו, אז רבי סבל 13 שנה, סבל מייסורים, על זה שהוא אמר לעגל הזה, לך כי לכך נוצרת. מה אתה עכשיו בא ונכנסתי בתוך הזה? 13 שנה סבל איסורים קשים על הסיפור הזה. אז שואלים, מה כבר רבי אמר לו? סוף סוף אמר לו דבר נכון. אבל מה אומרים? שזה לא, זה לא משנה. כי ברגע שמישהו בא לחוס בצלחה, זה בכלל לא משנה באיזה מצב צבירה הוא מגיע לך. זה הייעוד שלו, לא הייעוד שלו. עם אבונות, בלי אבונות. הוא בא לחוס בצלחה, הוא בא שתושיע אותו. אז אתה צריך להושיע אותו. אם הקדוש ברוך הוא הניש את רבי 13 שנה על זה שהוא התייחס לעגל הזה לא יפה, למרות שזה באמת היה הייעוד, על אחת כמה וכמה שריבונו של עולם צריך להתייחס אלינו כשאנחנו צועקים, גם כשלא מגיע לנו וגם כשאנחנו עוד לא נקיים. ואמרתי, פתחתי קודם, נו מה אתה מעביר שיעור כזה, בונים קומה לגבי קומה, ואתה עכשיו בא בהושנה רבה, אתה רוצה עכשיו שנקפוץ כל העבודות, שאם לא הצלחנו לעשות עבודה עכשיו אתה מגיע, גם לא הצלחנו לעשות שום עבודה, אם אנחנו נצעק באמת מקירות הלב, אז באמת הקדוש ברוך הוא אל רחום וחנון, נמס שאנחנו מלך ממיס, הייתי בבני ברק, מלך ממית, אז הם יודעים, מלך ממיס, מלך, אז הגיסי אמר לי, אתה רואה, יש להם סלנג, יש להם את זה, מלך ממיס, הוא מחיה, אז הקדוש ברוך הוא נמס כשאנחנו שואגים. עד כאן החלק של הושנה רבה, ונעבור לדפים שלכם, שיש לכם, שהספקתי להכין השנה. לא אשקר שאת השיעור הזה, חלקו, אני קצת קיצצתי פה מקורות, קצת זה, העברתי גם שנה שעברה. עכשיו, כמו שאני כנראה שהסתכלתי על המקורות ולא זכרתי כל כך את מה שעבר שנה שעברה, אני מאמין שגם לכם זה יהיה בבחינת כל יום הוא ביניך כחדשים, וגם אם לא, אז חזרות זה תמיד, תמיד טוב. אז טוב, נתחיל באמת, אתם יודעים מה, נתחיל ממקור 9, של להבין, אם נספיק, נחזור חזרה אחורה, אבל להבין את מהותו של יום, של שמחת תורה. שמחת תורה זה מועד שיש כאלה שמאוד מאוד מוצאים את עצמם בתוך המועד הזה, ויש כאלה שמאוד לא מוצאים את עצמם בתוך המועד הזה. עומדי, טוב, נו טוב, טוב לי, טוב לי. כמו איזה נבח עם המקל סבא, הולכים שם מחכים שיגמרו פה שבע הקפות האלה, ונוכל להגיע הביתה בשלום ובשלווה. יש את האלה שלא נותנים לספר להיכנס, ואתה מסתכל ממנו, התחיל רב, קומה יש לכם. תשחררו קצת, נו כבר. הבטן מקרקרת, ואתה לא מבין מאיפה מגיעה השמחה. אז להבין קצת את מהותו של יום. זה נכון
שיום שמיני עצרת זה פסגת, הפסגה של הכל, של כל מועדי תשרי. שם נמצא דובדבן שבקצפת. עכשיו, לא כולם זוכים לאכול מהדובדבן. אין מה לעשות, לא כולם זוכים, אבל בוא נראה באמת מה מהותו, מה מהותו של יום. אומרת הגמרא במסכת סוכה. אמר רבי אלעזר, אני מקור 9, אנה 70 פרים, פרי החג שאנחנו מקריבים 70, כל הזמן מתמעטים והולכים, פר יחידי, אני קורא רגע רשי, פרי החג 70 הם, חוץ משל שמיני, כנגד 70 אומות, לחפר עליהם, מה קורה ביום השמיני? פר אחד, נגמר הסיפור. רק עם ישראל נמצא שם, אין גויים איתנו בשמיני עצרת. מספיק, היו איתנו בסוכות, הספיק לנו, מיצינו אותם. פר יחידי למה? כנגד אומה יחידה. משל למלך בשר ודם, שאמר לעבדיו, עשו לי סעודה גדולה, ליום אחרון. אמר לאוהבו, עשה לי סעודה קטנה, כדי שאינה ממך. משהו אינטימי יותר. עד עכשיו בסוכות נדחפו לנו גם גויים לתוך הסוכה. לא לתוך הסוכה, אבל... לתוך המקדש, לא נמצא. אני לא זוכר אם אמרתי פה את זה ביום שהבן ישחי כותב שאסור להכניס גוי לסוכה. אמרתי. אסור להכניס גוי לסוכה. אז אבל הם התלוו אלינו בעבודה בבית המקדש. הגויים היו, הופיעו שם בתוך הקורבנות. ביום שמיני עצרת, ריבונו של עולם אומר, די. עכשיו אני רוצה להיות, אני חוזר רגע לשיעור של הרב טורנר, שהוא הביא שם את הנקודה שזה באמת היום של ה... ששם אנחנו, יום כיפור זה היה יום החופה, ושבעה ימים של סוכות זה היה שבע ברכות, ויום שמחת תורה זה כבר שם הנקודה שבאמת זהו. אנחנו עכשיו באים בלי כל האנשים מסביב, ובלי ההורים מהצד הזה, והסבתא שרוצה לעשות שבע ברכות מפה, זה כבר אני מוסיף, כן? אנחנו אומרים, די, עכשיו אנחנו לעצמנו, מפסיקים, עכשיו אנחנו בונים את הבית שלנו לבד, וזה השמחת תורה. השמחת תורה שעכשיו הקדוש ברוך הוא נכנס איתנו לבד, אין פרי חג, אין זה. אז קודם כל להבין מהותו של יום. גם זה פער גם מבחינת המקור של זה. זה הצד של השמינת, זה הצד של הדאורה, את השמחת תורה, זה תקנה הרבה יותר מוכחית. נכון, נכון. תקנה, מה זה תקנה? שהקריאה, הקריאה הסתיימה, נכון, סיימנו את ה... היו תקופות שהם מסיימים פעם בשלוש שנים. פחות מה? פחות? נכון, נכון. המחזורים, הדפיסו את זה שם. לא, אבל זה לא, זה לא איזה... צריך להבין למה זה קרה, איך הדבר הזה התרחש, מן הסתם יש בזה איזשהו, איזושהי נקודה. אז כתוב בשמחת בית השואבה, אז הרמב"ם כותב שהצדיקים היו, לא כולם היו שמחים, הצדיקים היו רוקדים שמה, ועמי הארצות היו עומדים בצד ומסתכלים. היו עומדים זה, אז אתה אומר פה, הגוי זה בחינת עמי הארצות בשמיני, שהם הגיעו והסתכלו על הדברים. בכל אופן אנחנו רואים שיש איזו מעלה מיוחדת של שמחת תורה, שזה יום שזה רק אנחנו עם קודשא בריך הוא, בלי הגויים שנכנסים לשם. קודם כל, מה זה הקורבנות האלה? מה פתאום אנחנו עם הגויים שם? אלא כל העולם לא נברא אלא בשביל ישראל. וכשמשהו נברא בשבילך, יש לך אחריות עליו. ואנחנו בשבעת ימי החג, זה האחריות שלנו על הגויים. אנחנו מקריבים עליהם, יש לנו אחריות. זה נכון שאנחנו, זה מבחינת מתמעט והולך, ולא כל הזמן. תראו במקור 11, הרב גלינסקי, אנו הולכים וממעטים במספרם כדי לאבדם מליבנו. לסימן כליה להם מקרבנו, שאנו לא נהיה מושפעים מהם ומהמונם, מחוכמתם ותרבותם, אורחם וסיגם. ואז, כשהם מתנו מתקלות, מזרנום והוקענום, נוכל להסב לסעודה עם מלכנו. עכשיו, זה עניין של שמיני עצרת. שמיני עצרת זה חג, זה מועד, שאתה אמור להגיע נקי ומזוכח מכל, לנקות את הפנימיות שלך באופן מוחלט. אחרי ראש השנה ויום הכיפורים, שניקית אותו בבן אדם למקום, בן אדם לחברו, אחרי הסוכה שעשית ותפסת, כבר אמרנו כמה פעמים דיברתי על זה, שעל העניין הזה של
קראנו עכשיו את קהלת על האבל אבלים, הכל אבל, שכל המהות של הסוכת הרי זה להכניס לנו לתודעה שאנחנו חיים כאן בעולם זמני, ועל פי התודעה הזאת לבוא ולקחת את כל הגשמיות וכל הצרכים החומרים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, ודרכם ודרך התודעה הזאת להשתמש בהם בצורה נכונה. אז עם כל העבודה הזאת עכשיו אנחנו מגיעים לשמחת תורה, שאנחנו מנקים ומזכחים את עצמנו מכל הסיגים שספגנו מכל מיני תרבויות זרות ועניינים שונים. אנחנו לוקחים את הפרים ולאט לאט ממעטים אותם, עד שבשמחת תורה אנחנו מגיעים נקיים. עכשיו, זה לא קל להגיע נקי מכל הדבר הזה, מכל הסיפור הזה. ולכן, הרבה פעמים שמחת תורה, יש הרבה אנשים שבתוכו לא מבינים מה קורה פה, לא מבינים מה זה החג הזה. החוסר הבנה הזה נובע ממה? זה נובע מחוסר נקיות. כי רק מי שבאמת נקי, אז הוא נהנה בסעודה. אבל מי שלא מצליח להיות נקי לגמרי, הוא לא מצליח ליהנות מהסעודה הזאת כמו שצריך. עד כדי כך, תראו במקור 14, שמיני עצרת זה חג שאין לו, אין בו שום מצווה. שום איזה מצווה יש בו, אנחנו לוקחים את זה מה זה מצווה. כמו שאמרתם, גם השמחת תורה הזאת, הוא שמחתם, וזה מתחיל ונגמר. יש עניין של איזה שמחה, זהו. אבל אין לך שום מצווה, אין לך ארבעת המינים, אין לך זה, למה זה, אומר הרמב"ן במקור 15, והנה תם כל הפרשה. תחוגו את חג השם הגדול שבעת ימים שבמעשה בראשית, ותשמחו להם השמיני עצרת, וגם באותן השבעה תיקחו בהם פרי עץ הדר ועלוליו באגודה, ולכך הקדימה אתרוג. אבל בשמיני אינו צריך. למה אינו צריך? כי הוא עצמו הדר. לא צריך, אתה כל בחג סוכות אתה צריך כל מיני אמצעים, אתה צריך לראות לולב, אתה צריך לקסקס, לנענע, כל אחד איזה, הולכים להביא, ופה ושם, זה מכניס לך הרבה גשמק בתוך החג, הולך לסוכה, ישן בסוכה, כל הזמן אתה נמצא בתוך איזה, אתה באמת רואה, זה חג סוכות, זה חג שנכנס גם אצל מי שעדיין אינו שומר תורה ומצוות. אתה הולך, הייתי בהרצליה, בחג ראשון הייתי בהרצליה, אתה רואה אנשים, באמת, אין להם שום קשר זה, סוכה בונים, בונים סוכה, אתה רואה, יש איזה מקום של היהודי, יש את המקום הזה שהוא רוצה, הוא שואף, גם אם לא במודע, בתת מודע, הוא שואף לחיות את החיים, להשתמש באמת, להיכנס לחיים נורמליים, אבל שמיני עצרת לא צריך שום אמצעי. למה? כי הוא עצמו הדר. אבל אנחנו צריכים להבין מה מסתתר בתוך ההדר הזה. בתוך ההדר הזה מסתתר נקיות גדולה, שאדם מגיע ליום הזה אחרי שהוא מתנקה מכל הזוהמה, מכל הזה, שכל, את כל העבודה הזאת הוא התחיל ב-51 יום, שקדמו אחרי זה קדמו באלול, שמשם התחלנו את כל העבודה של הנקיות וההזדקחות הזאת. אחד מהעניינים שיש לנו, אנחנו רואים בירושלמי, לולב היבש פסול, מאיפה לומדים? לולב היבש פסול? לא המתים יעללויה. לולב יבש פסול, אי אפשר, הוא לולב מת, אז אי אפשר להלל את הקדוש ברוך הוא. על זה אומר הרב וידרמן, מקור 18, ועל עוד דברים קל וחומר. ומה אדם המקיים מצווה כשהוא מלא חיות, ורק הלולב יבש אינו יוצא ידי חובה, משום לא המתים יעללויה, אף על גב שהלולב אינו דבר דומם, קל וחומר בבנו של קל וחומר, כאשר האדם שמצד טבעו יש בו חיות, והוא נוטל את הלולב מבחינת יבש ונטול חיות, בוודאי שיש חיסרון שלא המתים, ומכאן שמצד הדין צריך לקיים מצוות התורה מתוך תשוקה ורצון פנימי. זה חלק מהעבודה שלנו בימים, זה באמת להתמלות בחיות בנקודה הזאת. נראה רק בפרשת וזאת הברכה, אז נראה עוד נקודה חשובה לכל הנקיות וההזדקחות, שהנקיות וההזדקחות הגדולה הזאת בארץ ישראל היא מקבלת משמעות אחרת לחלוטין. ויעל משה מערבות מואב אל הר נבו, ראש הפסגה אשר על פני יריחו, ויראו השם את כל הארץ, את הגלעד עד דן. אומר הילקוט, מדרש ידוע, דרש רבי שמאי, מפני מה נתבע משה רבנו להיכנס לארץ, ונחי לאכול מפריה או לסבוע מטובה הוא צריך, אלא כך אמר משה, הרבה מצוות הצטוו ישראל על ידי, ואין מתקיימת אלא בארץ, אכנס אני כדי שיתקיימו כולן על ידי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כלום אתה מבקש אלא כדי ליטול שכר, מעלה אני עליך כאילו עשיתם. אומר רשי, אנחנו מכירים את הרשי, שרשי הראשון שהיה צריך לפתוח, תכף אנחנו ניתקל בו פרשת בראשית,
היה צריך לפתוח את התורה במה? בחודש הזה לכם. ופתח את זה, פתח במה פתח? פתח בראשית, כשאם יערערו, כשאם יבואו, מה טעם פתח בראשית? משום כוח מעשה וגיד לעמו, לתת להם נחלת גויים, שימרו אומות העולם לישראל, לסתים אתם, שכבשתם ארצות שבעה גויים, הם אומרים להם, כל הארץ של הקדוש ברוך הוא, הוא בראה ונתנה לאשר ישר בעיניו, ברצונו נתנה להם, וברצונו נטלה מהם ונתנה לנו. קודם כל ראיתי זה, מה? הגויים יקנו את התירוץ הזה? הגויים יבואו ויתנו? לא לגויים, זה לנו. אה? מה כתוב לנו? כל הזה הוא להגיד לנו, יפה, לא, שאם יאמרו אומות העולם לישראל, הסתים אתם, הם אומרים להם, ואנחנו נשתכנע, הם אומרים להם כל הארץ של הקודש, אז באמת זאת התשובה. התשובה היא שבאמת הגויים לא יקנו שום זה, אבל כשאנחנו נדע להגיד את הדבר הזה כמו שצריך, נהיה עם ביטחון, שנרגיש את השייכות לארץ ישראל. נגיש שארץ ישראל זה לא אדמה שניתן לנהל עליה מסע ומתן. נרגיש את הדברים, לא יהיה מסע ומתן. אבל כל עוד אנחנו לא מרגישים את הדבר הזה, אז באמת זה. למה בסופו של דבר התורה מתחילה מארץ ישראל? למה משם מתחילה? בסופו של דבר, הרש"י הזה, הוא באמת אומר, התורה, כל פרשת בראשית נכתבה בשביל מה? בשביל ארץ ישראל. בשביל זה נכתבה פרשת בראשית. מזה אנחנו מתחילים, אומר רב ירוחם, מקור 22, זהו שאומרים לנו חז"ל, שתכלית זאת של כל התורה כולה, ארץ ישראל, מיד בהתחלת התורה, במעשה בראשית, משם היא מתחילה, וכמו בבונה בית, הנה מיד כשמניח את היסוד, הנה התכלית האחרונה כבר עומדת לנגד עיניו, כן מיד בהתחלת הבריאה, הנה התכלית, דיינו ארץ ישראל, לתת להם נחלת גויים, הייתה במחשבה תחילה. אז ברוך השם, אנחנו זכינו שאנחנו יושבים פה בארץ, ונשאר לנו העבודה הזאת של ההתנקות, להתנקות ובאמת לשבת בארץ ישראל, בתארה, זה כל עניין ומהותו של שמחת תורה, ובאמת התגלגל בסופו של דבר, המנהג הזה שאנחנו רוקדים עם התורה ושמחים עם התורה, כי באמת להופיע את התורה מתוך התארה הגדולה הזאת, מתוך ארץ ישראל, זה מקבל משמעות אחרת. אז שיהיה לנו בשני המועדים הקרובים, שיהיה לנו חג שמח.